שאדם בר מינן פרוץ בהוצאת שם שמיים לבטלה, שאדם פרוץ חס ושלום בנבלות פה, עד שהגמרא אומרת שכל מנבל פיו אפילו גזרו לו 70 שנה לטובה הופכים לו אותם לרעה, כל המנבל פיו מעמיקים לו גיהנם. דברים הזויים, הכל יודעים מפני קהל, מה קהלה נכנסת לחופה אלא כל המנבל פיו מעמיקים לו גיהנם. זוהר הקדוש, מפני מה בחורי ישראל נופלים בגבולות בני שמנבלים פה. דברים הזויים, כאילו נראה כאילו מסבז, אמרתי מה עשיתי. הלו, למילה יש משקל. אתם יודעים שהמדע היה טוען שלאוויר אין משקל, ושלמה המלך אומר שיש משקל לרוח, והיום הגיעו למסקנה שוודאי שיש לאוויר משקל. משקל, ואנחנו עומדים באומס הזה של האוויר שעומד מעל ראשנו. כן, זה אחד הפלאים של הבריאה, אבל יש משקל לדיבור, תרתי משמע. הנה יוצר הרים ובורא רוח, הוא מגיד לאדם מה שיחו. כך אומר הפסוק. אומר הבעל שם טוב הקדוש, מה פשט הנה יוצר הרים ובורא רוח? מה קשור הרים, בורא רוח, מגיד לאדם מה שיחו? איפה קשר יש בין הרים, רוח, לשיחו של האדם? אומר הבעל שם טוב הקדוש, דע לך שהרוחות בעולם יכולים לעקור את כל העולם ולהפוך אותו ולהחריב ולהשמיד את כל העולם כולו. אתם יודעים מה שנעשה בעולם. עכשיו יש שיטפונות ביפן, אנשים שם צריכים להתחבות, לא יודע איפה. אתם יודעים מה רוח יכולה לעשות? סופות נוראיות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה הערים בעולם כדי לעצור את הרוחות. כמו שיש שובר גלים בים, הערים שוברים את הרוח, לא נותנים לה להשתולל יותר מדי. מה נראה את הרוח? לא יכולה לעשות כלום. אומר הקדוש ברוך הוא, סתכל, אני יוצר הערים ובורר רוח. אני עצרתי הערים כדי לעצור את הרוח. בעולם הבא אתה תראה מה שיחו, מה הרוח שיוצאת מהפה שלך החריבה בעולם. זה הבנת? פה יכול להחריב את כל העולם כולו. אמירה של פה זה לא סתם אמרתי. אמרת?